הרבה פעמים אנשים שמספרים כמה קשה ללמד את הילדים תורה, הם לא רוצים, כי תינוק הבורח מבית הספר. אנחנו זוכרים את זה כדבר הכי שמח בעולם. אני בתור ילד זוכר, ללמוד עם אבא, זה היה שמחה. כי הוא לא היה אומר לי, תבוא, תלמד את זה. מתי אתה רוצה ללמוד? כמו ששלומי סיפר. מה אתה רוצה ללמוד? מתי אתה רוצה לסיים? לא נעים לספר, הוא היה מלמד, אנחנו היינו לפעמים מסתובבים מתחת לשלוחן, על השלוחן, כילדים, אבל היינו מקשיבים, והיינו שואלים, והיינו שמחים, זה היה שמחה. זה היה שמחה ללמוד תורה, היה שמחה, אתה זוכר שלומי, ארבעת המינים, את הסוכה, זה היה שמחה. זה היה שמחה, ליטול ידיים, שאל את כל הנכדים של הרב, החוויה של החיים, נטילת ידיים עם הרב. אתה לוקח את כל הילדים איתו, נטול ידיים במים לא קרים מדי, לא חמים מדי, בדיוק מה שאתה צריך. זה היה מדהים. אבל זה באמת היה, זה, הרגשנו ש... תורה של אהבה, ואני רוצה לומר איזה משהו, לא יודע מי שמעתי את זה. זה התורה של הגאולה. יש נבואה בירמיהו שאומרת, איך תהיה הנבואה של הגאולה? איך עם זה תורה? כן? לעתיד לבוא. איך העולם מתנהל? עם כפייה, ארק הגיגית? אומר ירמיהו, נתתי תורתי בקרבם ועל ליבם הכתבן הזה, לא ילמדו איש את רעהו ואיש את אחיו, זה יבוא מבפנים. חיי העולם נטע בתוכנו. אנחנו זכינו, שלושתנו, לחוות את התורה של העתיד, וכל מה שאנחנו עושים כל החיים, במיוחד אחי הרב יוסי, וגם אני קצת מנסה. טיפ טיפה. להנחיל הלאה את מה שקיבלנו.